ננסה ב-60 שניות להראות לכם את הסכום הכי יפה והכי יוקרתי בעולם שנמצא אצלי פה בהילטון בתל אביב. האומן הוא בוצ'לאטי איטליה, מספר אחד בעולם בכל דבר, בענייני כלי זהב וכסף. זה הסכום שלו, הנה פה סכין כף ומזלג, אתם רואים, זה המנה העיקרית, אוקיי? יש לנו, זה אתם רואים מקרוב, זה כבד ועבה, אוקיי? יש פה את הכפית הקטנה גם כן לתה. ובמגירה השנייה יש לנו מנה ראשונה, מזלג וסכין, קצת יותר קטן מיועד למנה ראשונה, דגים וכולו. ובמגירה למטה יש כלי הגשה, כל מיני כלי הגשה, הלדל של המרק, הכף הגשה, פה יש לנו כף להגיש, אבל זה אפשר לבחור כל מיני, אבל זה מה שיש לי כרגע במלאי. תראו את קופסת ההגשה, את המגירות, זה משהו שרק זה כבר ברמה גבוהה. בוצ'לאטי איטלקי, מספר אחד, וולקאם, מחיר קצת יקר מדי, אבל יש תמיד אפשר לדבר על מחיר, ערב חג היום.